I was born in Israel, and I've been living in Germany for the last 12 years. How does writing play a role in my life? It's a good question. I think it plays a role of being able to speak my own self, and it's just something that happened. I wasn't supposed to write poetry. I was supposed to write prose, actually. And it just so chose me, and this is the way it came out. I don't think it's something that you choose. It's just something that hunts you and then finds a way out. It's a poem about my mother, Shahrazad. It means a lot to me to be able to speak or to tell the story of my mother, but being obligated not to speak for her as a man, but to be inside her body. This is what I tried. So it means a lot to me. שחזאדה, קוריקולום ויטה. 1. תיאור הפציינטית, בת 76, תשושה. תאריך ומקום לידה, 7/7/1940, עיראק. מחלות רקע, יתר לחץ דם, שומנים בדם, ורטיגו, זפק קולואידי. פוליאמגיה ראומטיקה, דיכאון קליני, ניסיון התאבדות, החלפת בערך שמאל. כתובת, הנס כריסטיאן אנדרסן 9, פתח תקווה. 2. ניסיון מקצועי. 2005 עד עכשיו, פנסיה מזדקנת. 1985 עד 2005, מטפלת. 1975-1979, סייעת בגן עדנה. 1958 עד 61, חוטון, הכנת חוטים למתפרות מקצועיות. 1954-1958, בית חרושת למצות, מחלקת אריזה. 3. השכלה. כיתה ה', בית ספר הס, פתח תקווה. 2 צלקות מחיתוך אנכי במרכז הבטן. 4. שפות. ערבית. עברית. ברמת שפת אם. 5. גוררת את הקופסה על השיש. מחליפה לצד שמאל כשימין לא מגיבה. עושה הכל לפנות בוקר. שלא ישאלו. רמת תפקוד? סבירה. 6. מצב משפחתי. אח אחד, מת. בעל אחד. חבר של האח, חי. 4 בנים, הפלה 1, 5 נכדים, נכדה. 2 חברות, שכנות. אחת שקרנית, היא כבר לא מדברת. 7. תכונות אישיות. בעלת רקע רב וניסיון עם ילדים. מסורה, אוטודידקטית, חרוצה. בעלת לב רחב. כואב. 8. תחביבים, רדיו, שתיקה, פרמקולוגיה. תצורה מועדפת, כדורים. 9. יומיים שכבה על המיטה הזוגית בלי הכרה. תנוחה וברית. עד שהבן השני מצא אותה. בחרה. המלצות יצורפו במקרה הצורך.